חברים, אני אמסור שיעור בנושא של חומש בראשית או פרשת בראשית, אבל העניין של רעיון שמופיע בפרשת בראשית וצריך לדון בו, לבדוק למה זה קורה ולמה זה קיים. בבריאה אנחנו מוצאים מספר אירועים שכביכול הקדוש ברוך הוא ברא בריאות מסוימות והוא חזר בו ממה שהוא חשב. לדוגמה, נושא האור, העולם נברא על ידי אור מיוחד שנגנז, כך אומרים חז"ל, כן? והתורה אומרת, וירא אלוהים את האור כי טוב ויבדל, כן? והאגדה כתוב שהקדוש ברוך הוא ראה שהאור הזה אינו ראוי להשתמש בו הרשעים, והבדיל אותו לצדיקים לעתיד לבוא. אז רגע, אם בראת את האור וראית שהרשעים לא מגיע להם האור הזה כי הם יעשו בו שימוש לא נכון, אז למה בראת הרשעים? למה בראת את האור בלכתחילה? אל תברא אור ותברא רשעים. ואם בראת האור, למה רשעים? ואם יש רשעים, למה אור? אז יש פה משהו כאילו שבורא חזר בו ממה שהוא תכנן. קצת מוזר. ואצל בורא עולם אין דבר כזה לטעות או להתבלבל או לתקן דברים. לא יכול להיות. שאלה. דוגמה נוספת. העולם נברא במידת הדין. הרי המילה אלוקים זה דין. והמילה השם י' כבב כן זה רחמים, חסד. וכל הבריאה, שישה ימים כתוב ויברא אלוהים ויאמר אלוהים, הכל במידת הדין. כך זה הרמז על פי חז"ל, על פי הזוהר. אז אומרים למה, כן? למה הוא כתב ברא אלוהים ולא ברא השם? אומר רש"י שבתחילה עלה במחשבה לבראותו במידת הדין, לכן כתוב אלוהים. ראה שאין העולם מתקיים, הקדים מידת רחמים ושיתפה למידת הדין. ואז כתוב השם אלוקים. אחר כך כתוב השם אלוקים. השם זה מידת הדין, הרחמים, והאלוקים זה מידת הדין. הקדים מידת הרחמים לפני הדין. אז רגע, אז למה חשבת בהתחלה שמה שמידת הדין אפשר לברוא את העולם? מה, בורא עולם לא ידע שמידת הדין אי אפשר לברוא את העולם, צריך מידת הרחמים, או לשלב את שני הדברים יחד? זו דוגמה נוספת למה שאמרנו קודם. למה יש לכאורה, לכאורה, בגדול, טעויות בבריאת העולם. הדוגמה שלישית זה בריאת האיש והאישה. כתוב זכר ונקבה ברא אותם ויקרא את שמם אדם. זה נמצא מתי? ביום שישי. אבל אחר כך כתוב שהשם ברא את האישה מהצלע של האיש. אבל קודם כתוב ביום שישי שהוא ברא זכר ונקבה ויקרא את שמם אדם. כן? מדרש אגדה שנבראו שני פרצופים בבריאה ראשונה, זאת הייתה בריאה ביום שישי. של גוף אחד שמחולק לשני ראשים, כן? זכר ונקבה, כן? ואחר כך, אחרי שהוא גמר לברוא את את הדבר הזה שנקרא אדם, שזה מורכב מאיש ואישה, הוא לקח צלע מהאדם וברא את האישה. אז רגע, מה קרה? איך זה יכול להיות? מה, שתי בריאות? לא, אומרים חז"ל, זה שהקדוש ברוך הוא כתוב ועשה לו עזר כנגדו, כן? ניסר את אותה בריאה שנבראה ביום שישי, והפריד את הזכר מהנקבה, כן? ונוצרו שני בני אדם, איש ואישה. אז רגע, למה בראת אותם מחוברים אחד לשני? הרי אם ניסרת אחר כך והפרדת אותם, עשה לו עזר כנגדו, מולו, ולא דבוק לגב שלו, למה בראת אותם דבוקים זה לזה? אז לכל גם כן יש כאן שאלה, מה, ייתכן שבורא העולם התבלבל, טעה, עשה משהו משינה? דוגמה אחרונה, הרביעית, יש המון דוגמאות, אבל דוגמה אחרונה זה כתוב על המאורות, ביום רביעי נבראו המאורות, כתוב שהשם ברא את שני המאורות הגדולים, אז הוא ברא שני מאורות גדולים. אחר כך כתוב את המאור הגדול לממשלת היום, זה השמש, ואת המאור הקטן לממשלת הלילה. רגע, אתה בראת שניים גדולים, אז למה כתוב גדול וקטן? איך פתאום יש קטן? אז המדרש אומר שהלבנה אמרה אין שני מלאכים יכולים להשתמש בכתר אחד, אמר בורא עולם מחי ומעטי את עצמך ודקטינה את עצמה. אז למה מראש לא בראת ירח קטנה? למה מראש לא בראת השמש גדולה וירח קטנה? כי אין שני מלאכים ראויים בחדר אחד. מה הבלבול הזה? למה צריך את השינוי הזה? אז זה סוג של טעויות שהן לא טעויות. אנחנו תכף נלמד רעיון קצר למה זה קרה. בכל אופן, לא ייתכן להגיד שאצל בורא עולם יש דבר לא טוב. כי כתוב אחרי כל בריאה של בורא עולם, וירא אלוהים כי טוב, וירא אלוהים את כל השם, והנה טוב מאוד. אז צריך להבין את זה. אז ככה, יש מצוות שהקדוש ברוך הוא לא חפץ שנקיים אותן, כן? לדוגמה, והשיב את הגזלה אשר גזל, יש מצווה להשיב את הגזלה. בורא עולם לא מעוניין שתקיים את המצווה הזאת, למה? כי בשביל להשיב גזלה צריך לגזול.
וכשגוזלים זה לא טוב. אבל ישנה מצווה שבור עולם ביסוד לא היה רוצה אותה, אין מה לעשות. אם יש גזלה ויש בעולם גזלה, צריך שהיא מצווה להשיב את הגזלה. אבל המצווה הזאת, אם לא היינו קיימים אותה, זה היה מצוין. אז לא יהיה גזלות. דוגמה שנייה, כתוב שאסור להותיר מבשר הזבח. כשמישהו מביא קורבן, אסור להותיר מבשר הזבח. אחר כך כתוב שיש מצווה לשרוף את הנותר. גם זאת מצווה שבור עולם לא מעוניין בה. מכיוון שאם אתה משאיר מבשר הזבח, זה כבר לא טוב. אין? אז אם כבר השארת, יש מצווה לשרוף. אבל גם לא מצווה שבור עולם אמר, אני לא רוצה, לא רוצה שתקיימו אותה. אני ביסוד לא רוצה אותה. כן? דוגמה, אחרונה, מצוות התשובה. מה זה מצוות התשובה? מצווה, מצוות התשובה, לחזור בתשובה. אבל למה יש חזרה בתשובה? כי היה חטא, והאדם עשה דבר לא טוב. את זה בור עולם לא רוצה, שאדם יגיע לידי חטא. אבל היות ואנשים חוטאים, אז הוא אומר, יש מצווה של התשובה. אז אלה מצוות שבור עולם בעיקרון לא רוצה שיקיימו, אבל הן קיימות. ולכן יש פתרון של מצווה שבור עולם לא רוצה אותה. אז ככה, הקדוש ברוך הוא, התשובה לכל הדברים האלה זה לא טעויות, זה לא התבלבלת, זה לא משהו שלא זה, אלא יש יסוד ביהדות חשוב מאוד. הקדוש ברוך הוא ברא עולם שהוא מתכוון שבני האדם יתקיימו בזכות עצמם, בלי טובות מאף אחד. זה נקרא שאם אדם מקבל טובה ממישהו, זה נקרא נהמה דקיסופה, לחם בושה, כן? עכשיו, כדי שהעולם יתקיים מעבודתו של האדם, ממעמתיו של האדם, זה נקרא בחירה בין טוב לרע, כן? לכן המלאך הוא נקרא עומד, והאדם נקרא הולך, מהלך. למה? כי האדם יכול להתקדם מדרגה נמוכה לדרגה גבוהה. המלאך לא, המלאך נברא מושלם ונעלם מושלם. האדם תפקידו להפוך את עצמו ממצב של טיפה שיצאה מאישה, ולהתקדם להגיע למצב של משה רבנו, איש האלוהים, כן? לכן יש ירידה חדה לעולם שלנו שנקרא העולם השפל, ואז לאט לאט אנחנו מתקדמים וחוזרים למצב של הדרגה הגבוהה ביותר שהיינו בה קודם. מתי היינו בה קודם? בששת ימי בראשית. בששת ימי בראשית היה הדרגה הכי גבוהה אור גנוז. זה אור שהוא לא אור של שמש, זה אור שדרכו אתה יכול לראות דרך קירות, זה אור ש... שאנחנו לא מבינים אותו, הוא נגנז לצדיקים לעתיד לבוא. והיות והאדם צריך לחזור ולהגיע לאור הגנוז לבד, לא שבור עולם ייתן לך אותו, יורדים לדרגת שמש וירח, ואתה מפה צריך להתקדם ולהגיע לזכות לאור הגנוז. אז זה האדם, האדם מתקדם, לכן בור עולם מעוניין בעולם כזה, שהאדם יתקדם בו מדרגה לדרגה, כן? ואז לא תהיה נעמה דחיסופה, כי אם אתה מקבל הכל מוכן, זה לחם בושה. זה העניין. אותו דבר בתשובה. בור עולם יכול לעשות שלא תהיה, לא יהיה חטאים, וגם לא צריך תשובה. אבל לא, בורא עולם אומר, אני יודע שיש חטאים, האדם חוטא, וברגע שהאדם חוטא, הוא מגיע מלמטה למעלה, ואז הוא מגיע למצב הגבוה, לא דרך נעמה דקיסופה, אלא הוא מגיע למקום הגבוה, כי הוא הגיע לזה לבד, הוא חזר בתשובה, הוא התאמץ. נכון שיש חטא קודם, אבל זה חלק ממהות באדם בעולם הזה. העולם הזה נברא, ובורם יודע שיש חטאים בעולם הזה ויש ירידה בעולם הזה למצב של שקר ושל רע, והאדם צריך להתקדם. לכן האור היה גנוז, זה השיא, ואתה צריך להתקדם ממצב של שמש למצב של אור גנוז. האדם וחווה היו צמודים זה לזה. איך אומרים? כואבת לנו הרגל. הם אדם אחד. אין מצב שהאישה תגיד לבעל איפה היית, כי הוא צמוד אליה. אבל זה אידיאלי. איך מגיעים למצב שהאדם יגיע לזה לבד? מפרידים, עושים הפרדה בין האיש לאישה. עושים נסירה, עושים נתק, ואז האדם מוצא את האישה שהוא מעוניין בה, מתחיל לבנות את החיים של תורה, חיים של חיבור, חיים של שלמות. ועל זה כתוב שזה כבר לא נעמד הכיסוף, זה לא לכם בושה. האדם הגיע לאהבת האישה ולחיבור בין שני בני אדם בכוחות עצמו. זה לא שבורא עולם ברא אותו ויצר אותו. עכשיו, אם האדם יגיד, אני לא יכול להגיע לזה, בורא עולם אומר לו, סליחה, אתה היית שם, היית פעם באור הגנוז, היית פעם דבוק לאישה גב אל גב. אז היית, אתה יכול להגיע, עכשיו תעשה עבודה ותגיע לזה לבד. זה המצע הרעון שעומד מאחורי הטעויות לכאורה, זה לא טעויות, אלא זה מצב שבורם תמיד יכול להגיד לאדם, היית שם כבר פעם, אתה יכול עכשיו להתאמץ ולהגיע למצב האידיאלי לבד. ולכן בעזרת השם נזכה בשבת ראשונה, פרשת בראשית, לראות דברים בצורה אמיתית, לראות דברים על ידי עבודה שלנו, שנגיע למקומות הגבוהים ביותר באמצעות עבודה הנכונה שלנו, באמצעות מעמד שלנו, ואז יהיה חלק מאיתנו. ברוכים תהיו, חזקו ואמצעו.
כל טוב.